כשהייתי ילד, הייתה סדרה כזאת שנקראת בית קטן בערבה. וכולנו זוכרים את שלושת הילדות האלה שיורדות במורד הגבעה הזאת עם הפריחה המדהימה. אני חושב שזה די מצייר את מה שהיה פה. עכשיו, אם מישהו זוכר טוב טוב, הילדה הראשונה רצה וחייכה ובסוף עושים עליה קלוזאפ. על הילדה השנייה אותו דבר, היא רצה וגם עליה עושים קלוזאפ. הילדה השלישית, אם אתם זוכרים, נופלת. וזה מה שקרה לנו. אני נטע אור, מושבניקית מלידה, בת מושב כפר יהושע בעמק יזרעאל. הגעתי להאחזות הנחל עין יהב ב-1961, ומאז אני כאן. שמי אסתי אסה, אני במקור מכפר חיטים. הגעתי לכאן בשנת 69, דצמבר. אני כבר 45 שנה פה. שמי רפי סמץ, אני בן 67 בקרוב, נמצא בערבה 45 שנים. שמי אמוץ רובין, גר בעידן. אני עושה חשבון לפי הבת תמר שנולדה חודש אחרי שהגענו, והיא כבר בת 27 וחצי. שמי חיים לויטה, אני גר במושב חצבה. כשאני הגעתי באוקטובר 1965, פעם ראשונה לערבה, בין צומת סדום לגרופית, היו בין חצבה 3 צריפים, ועין יהב הייתה איפה שהצבא היום, הייתה מושבוץ קטן, בערך 40 איש. גרנו בהאחזות בחצבה באוהלים, בחום של 40-45 מעלות בקיץ. והייתה לנו הרגשה סיפוק עילאית, כי את באה למקום שלא היה בו כלום ושותלת עגבניות כל דבר היה בפעם הראשונה. כמו שאת רואה את כל הירוק הזה, פה היה חול בחול. לא היה שביל הביתה עדיין. הגענו עם הילדים ומיד, באנו בדצמבר, אז הכינו לנו, אמרו לנו, יש לכם 4 דונם עגבניות, 4 דונם חצילים, תתחילו לטפל ולקטוף. עם כל החבילות ארוזות על החול בחוץ, וככה התחלנו את החיים בעין יהב. אני מאוד אוהבת העבודה בחקלאות. השדה בשבילי זה אוויר לנשימה. אם אני קמה בבוקר ולא הולכת לראות מה קורה בשדה או בכרם, אז אני לא מרגישה שהתחלתי את היום טוב. אם זה מלונים, אם זה אבטיחים, עגבניות שטח פתוח. אין כמעט גידול בערבה שלא גידלתי אותו. אני יצואן, היום כל המשק שלו משק פלפל. יש לי הרבה טענות לפלפל, אבל יש לי גם מילים טובות לומר עליו, כי בסופו של דבר ראינו גם שנים יפות, לא צריך להתעלם מזה. בהתחלה באמת זה היה מצוין, עבדנו היה פה טוב לגדל את הירקות, והיה כיף לעבוד ביחד. ולפני כמה שנים כבר, 3-4 שנים, המצב התחיל להידרדר. אני תכף מתחיל לבכות. אני לא יכולה לדבר על זה, תעצרי רגע. כל עונה אנחנו רואים שנגיד שהפלפל גרוע, אז הבצל בסדר, אז הפרחים בסדר, שאר הדברים בסדר, אפילו טובים. העונה הזאת לא רואים את זה. ממש כל דבר, הכל גרוע. היו משברים כאלה וכאלה, אבל תמיד שנה הבאה יהיה יותר טוב, ואכן לפעמים אז היה 2 פחות טוב, אחר כך כמה שנים טוב, ולפעמים טוב מאוד. אבל כמו עכשיו, שזה איזה מין חוסר... אתה מבין שבעצם אתה לא יכול להגיד כבר שנה הבאה יהיה יותר טוב. בארץ ישראל יבינו את החשיבות של החקלאות. פעם הבינו, היום חושבים שזה מיותר. תמיד ראינו את האור בקצה המנהרה, והאמנו שאנחנו נצא מזה, ואכן כך קרה. אנחנו יצאנו מכל המשברים, הקשים יותר והקשים פחות,
כשמדינת ישראל תמיד הייתה לצידנו, והרגשנו שאנחנו לא מופקרים כאן בשטח. היום לצערי התמונה היא שונה. לא יודע מה יהיה, אם זה ימשיך כמו שזה נראה, אז אני לא רואה לזה עתיד. לא הייתי רוצה לעזוב פה. אני אומר לך, זה שאלות שלא התלבטתי עליהן, לא היה לי ספק עליהן, הם היו עם סימני קריאה כמעט 50 שנה, ועכשיו חלק גדול מהם הופכים לסימני שאלה. הערבה, לגור בערבה מההתחלה וזה, זה כמו להתמכר לסם. אבל יכול להיות שבאיזשהו שלב לא תהיה ברירה, צריך יהיה להיגמל. אם מחר מחליטים לפנות את היישוב היהודי בחברון, אני עולה על האוטו ונוסע לשם כדי להתנגד. אז מה, אני אהיה שותף שאני בעצמי אקום ואלך מפה, זה מין... לא יודע, אבל לפעמים כשאנחנו מתפעלים יום שישי בית כנסת, אני חושב על זה, יאללה. מפה עד נאות הכיכר, משהו כמו 20 קילומטר בקו האווירי, אנחנו הנקודה היהודית, הסיימן היהודי האחרון. כי אם היינו נגיד גרים במקום אחר, אז לא היה בעיה, אנחנו היינו מסתדרים. כי כבר אני חסכתי איזשהו, הצלחנו לחסוך. אבל היום אני מרגישה שאני צריך, באיזשהו שלב צריך את כל מה שחסכתי להשקיע במשק, ואני לא יודעת מה יחזור, אם זה יחזור בכלל. ואני לא רוצה להגיע למצב כזה, כי אני לא רוצה להיות תלויה באף אחד, ולא ליפול נטל על אחרים. זה לא קל. אני חושבת, עכשיו, אני בת 72, כבר בעלי בן 75, חשבנו בגיל הזה כבר נשב בנחת, לא נדאג. ואנחנו לא גרים במרכז הארץ שאפשר ללכת לעבוד באיזשהו מקום. אנחנו חייבים להתפרנס מה שהאדמה מוציאה, מה שאנחנו יכולים להשקיע באדמה. וזה בעיה. זה בעיה למצוא גידול חדש, בעיה למצוא דברים חדשים. ואמרתי, מילא אם היינו רק שנינו, אז ניחא, אבל יש לנו שני בנים שיש להם תינוקות עדיין. אני סתיו מזור, מספר 7, משפחת מזור, הכי קטן, בן 29, נשוי לנרי ויש לנו ילד קטן כפיר, בן 11 חודשים. למה באתי לערבה? גדלתי פה, נולדתי במרפאה ביישוב פה מאחורה. אני יוחאי לעזרה, הגעתי לערבה בשנת 2000 עם אשתי. מאוד רצינו להגשים חלום משותף, שזה היה להיות במקום שהוא מקום כפרי ושמתאים לאורח החיים שאנחנו רוצים לחיות בו. שמי נירי בוזגלו, בת 38, נשואה עם 4 ילדים. הגענו לפרן בשביל לגדל את המשפחה לצד ההורים שגרים בפרן גם. ולגדל באווירה כפרית. אני גדלתי בפרן. טל סקר, בת 45, נשואה לאלעד, אימא ל3 ילדים. מגיל 6 אני בשורות האלה כותבת פלפלים. כשהגענו לעין יהב הייתה עבודה עצמית, לא היה לא תאילנדים, לא מתנדבים, לא פועלים, זה היה ההורים והילדים והמשפחה. ואז באמת הלכנו וכתבנו את הפלפל בעצמנו כל יום. נולדתי פה, כמו שאמרתי. ואצלנו בבית זה היה חקלאות חלק מהחיים, למרות שהאחים הגדולים יגידו חד משמעית שאנחנו הקטנים לא עבדנו כמו שצריך. בטח גיל 10, משהו כזה, מתחילים לעבוד על הטרקטור, ואני תפסתי את הנישה של כל העיבודים החקלאיים, גידלנו תבלינים, אז זאת אומרת שכל השנה היו עיבודים, אז כל העבודות על הטרקטור היו אני, ובעצם כל החיים היה, גם כשחוזרים מהצבא, הולכים לעבוד על הטרקטור. לי קוראים אלירן, מפרן, תושב פרן, אני בן 37, יש לי 4 ילדים, חי בפרן כבר במשק שלי כבר 9 שנים. החלטנו להגיע לפה בשביל ילדים, בשביל לגדל את הילדים, כי זה המקום הכי טוב שאפשר לגדל, אני חושב, ילדים. מה שמדאיג אותי זה מה שקורה עכשיו, שגם חברים שלי טובים וגם אנשים מסביבי מתחילים לחשוב על לסגור את המשק, וזה מפחיד כאילו להמשיך קדימה. בסיטואציה היום הקיימת אין לנו זכות קיום. זאת אומרת שהיום המפעל שאנחנו בעזרת המדינה ובעזרת הרבה גופים שיתמכו בנו, בנינו פה, לא רלוונטי. קשה לראות את העתיד של החקלאות בעצם. אתה מסתכל מסביב והכל נגדנו. השקט הזה הוא בעצם השקט שהוא לא מספר את הסיפור האמיתי. כי בעצם בתוך השקט הזה שאנחנו מסתכלים ורואים את הפסטורליות,
העסק בוער ממתחת. אני הולך בשדות, וימים כאלה שהצוות לא עובד, אז יש שקט לחשוב וללכת ולחשוב, וכל היום אני בדאון כזה. וזהו, הגעתי למסקנה, להחלטה שאני לא מתאים לי הסכנה הזאת של עוד שנה ליפול, של עוד שנה לא להביא כסף. אם אני רואה את המקום הזה ננטש, כן, היה לנו שיחות פה בין החבר'ה פה, וכן, לפעמים יש ימים שאת קמה ואת אומרת, הנה, סוף העולם הגיע, וזה פשוט יקרה. במקום כזה, אין מה לעשות כאן מלבד חקלאות. אנחנו בקרוב מאוד נצטרך לעזוב את הבית. כן, לאורך כל החיים היו לי משברים, זה התחיל עוד מאז שאני הייתי ילד, שאני זוכר את עצמי בן 5, שהרבה אנשים הגיעו אלינו לבית, ואני הרגשתי מאוד גיבור, כי יש הרבה אנשים מחוץ לבית, חיילים, אבל בגיל 5 הם בעצם באו לבשר לנו שזה היה בזמן מלחמת יום כיפור, שאני הולך לחיות בלי אבא. זה היה בעצם המשבר הראשון שלי. והיום אנחנו עומדים במשבר שהוא מסוג אחר, הוא לא שיטפונות, הוא לא ברד, הוא לא ערבים שמסתערים עלינו מהגדר, הוא משהו שמחרסם אותנו בפנים. העתיד מאוד מפחיד אותי, מאוד. אני באמת לא יודעת מה הולך להיות. עכשיו שנגמרת העונה נצטרך לעשות סיכום ולראות עד כמה המצב באמת לא מאפשר להמשיך בחקלאות. ויש סיכוי גדול כזה, ואנחנו לא יודעים לאן אנחנו הולכים. ההורים בעיקר דואגים לנו, אני חושבת. והילדים מאוד כאילו, זה מטריד אותם. הם שומעים בבית ספר, הם שומעים מחברים, הם שומעים בבית שאנחנו מדברים ומתלבטים. ומאוד מטריד אותם ברמה הטכנית מה יהיה. לא... קשה להם לראות שהמקום נופל. התקשרתי לאבא, אמרתי לו שזה הכיוון. הוא לגמרי הבין, ברור שהוא לא שמח והיה לו קשה, ההחלטה הייתה לו קשה בדיוק כמו שהייתה קשה לי אם לא יותר. זה מפעל חיים שלו שסגל שאני זה. ואני באמת רוצה לקוות שזה עכשיו איזושהי צבירת כוח לפני ההתקפה הבאה, ולא סיימנו. תראי, כשהאגודה התפרקה כאן, הייתי במצב של הרים הליכון. בלי סיפורים. המשק שלי היה אפילו ברזל אחד לאבא. לא קשת, לא עמוד, לא כלום. שטחים פתוחים והכל. היו לי שתי אפשרויות. או להרים דגל לבן, ונגד אני נכנע, או להפשיל שרוולים. הייתי צעיר, והכי חשוב שהאמנתי בעצמי. אני מקווה שאני אצליח, מה שנקרא, לאסוף את מה שיש לי. מה שיש לי זה הרבה כוח משפחתי, הדדי, עם האישה והילדים המקסימים שלי, ואני אקום ואני אתחיל מההתחלה. מחר השמש תזרח, ויהיה יותר טוב, ויש בשביל לקום בבוקר, יש לנו משפחות, יש לנו ילדים, יש לנו נכדים. אנחנו יכולים להתגאות במה שעשינו כאן. אז אני אחזור לאותה פתיחה של הבית קטן בערבה, שאחרי שהילדה נופלת, יש בדרך כלל איזה פרק מאוד נחמד. אז אני מקווה שאנחנו נהיה שם בפרק הנחמד.